בהתחלה, האדם, נניח שאנחנו מתחילים מגיל 13, עבר מצווה. אתמול לא היה מחויב במצוות, היום מחויב במצוות. עכשיו זה לא הולך רק על גיל 13, זה הולך על כל אחד שמתקרב לשם. כל אחד שחוזר בתשובה, שמתקרב לשם, אז ביום שהוא מתחזק, זה נקרא יום הבר מצווה שלו. עכשיו הוא מקבל, מתחיל לקבל את הנשמה הקדושה. אז לעולם ההתחלה היא, אנחנו מקבלים רק, אנחנו עובדים רק על הבחינה של הנפש. הנפש זה נקרא מדרגה ראשונה להכיר את הקדוש ברוך הוא. אחר כך, מי שזוכה, ורבנו ארי אומר שבדורות שלנו לזכות לרוח, זה כבר צדיקים גדולים. אנחנו עובדים במדרגות הנפש, יש הרבה מדרגות בתוך הנפש. אז ובאמת מי שזוכה בדור שלנו למדרגת הרוח, אומר רבנו ארי, זה צדיק גדול, זה לא פשוט לזכות למדרגת הרוח. אבל אפשר, זוכים למדרגת הרוח. ויש צדיקים גדולים שזכו להשלים בתוכם את כל מדרגת הרוח, מתחילים לקבל נשמה. נשמה זה כבר צדיקים מאוד מאוד גדולים. מה ההבדל בין נפש רוח נשמה? עוד מעט אנחנו ניכנס יותר לעיין בזה בעומק. אבל קודם כל, הגדר הראשונה, הגדרה הראשונה בין נפש רוח נשמה, חיי יחידה, זה מידת הקרבה לקדוש ברוך הוא. אם אדם זכה להשלים את הנפש, הוא כבר קרוב, הוא כבר קרוב מאוד לקדוש ברוך הוא. מדרגת הרוח זה כבר קרבה גדולה לקדוש ברוך הוא. אם אדם זכה להשלים את כל מדרגת הרוח, אז הוא מתחיל לקבל את המדרגה של הנשמה. זה כבר דבקות, זה כבר צדיקים שהם בדבקות בקדוש ברוך הוא. צדיקים מופלגים, יחידים בדורות, זכו גם למדרגה שנקראת מעל הנשמה, זה נקרא חיה, זה כבר דבקות מאוד גדולה, ויחידים שביחידים זכו ליחידה. והרבנו אומר בחיים מוהר"ן על עצמו, הוא העיד על עצמו, שהוא זכה ליחידה דיחידה. אבל זה יחידה דיחידה, זה כבר צדיקים למעשה, על פי מה שכתוב בספרים, יכול להיות שרבנו היחידים בכל הדורות שזכה ליחידה דיחידה. זה לא בגלל שהצדיקים בדורות הקודמים היו פחות טובים מרבנו. עוד לא היה אפשרות לקבל היחידה דיחידה. רק לפני הגאולה נפתח האפשרות בכלל לקבל יחידה דיחידה. כי בתוך מדרגת היחידה יש אינסוף מדרגות. משה רבנו היה לו יחידה, אבות, כל השבעה הרועים היה להם מדרגת היחידה. רבי שמעון בר יוחאי, אבל בתוך זה יש עוד מדרגות. אבל כבר אנחנו מדברים על המדרגה של הצדיקים הכי גדולים בדורות, שזה יחידה. אבל היום בדור שלנו, מי שזכה למדרגת רוח, להשלים את הנפש, איפשהו ברוח, הוא כבר צדיק גדול מאוד בדורות שלנו. זאת אומרת שהנפש, רוח, נשמה, חיי יחידה, זה מדרגות של קרבה לקדוש ברוך הוא. זה אור של השם, אבל כשאדם זוכה לקבל את זה, אז הוא זוכה כבר יותר ויותר לקרבה לקדוש ברוך הוא. לכן העבודה שלנו זה לעלות ולטפס מנפש לרוח, מרוח לנשמה, ובעזרת השם נזכה לחיי יחידה. אז זה רבנו אמר, רבנו אומר בחיים מוהר"ן, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. שכל העניין של הצדיק זה ההתקרבות לצדיק, ההתבטלות לצדיק. כמה שאנחנו מאמינים באמת שלצדיק יש את הכוח לתת לנו את כל זה, אז על ידי זה גם זה עושה אצלנו כלי ודרך שנוכל לקבל את האור של השם בזכות הצדיק. מדוע? כי הצדיק, הוא קיבל את האורות של השם. כביכול הקדוש ברוך הוא אמר לצדיק, אתה, זה כמו פקיד בבן, אני בוטח בך, אני מפקיד בך אצלך את כל הממון. אתה יודע להשתמש בו נכון. זה מנהל בנק אמין. אז ההנהלה סומכת עליו, נותנת לו את הכל. אז ככה זה הצדיק, הוא נאמן אצל הקדוש ברוך הוא. הוא משה עבדי נאמן בכל ביתי. מה זה נאמן בכל ביתי? הקדוש ברוך הוא אומר, אני בוטח בצדיק, אני אתן לו את הנפש רוח נשמה חיי יחידה של כלל נשמות ישראל. זה נקרא סוד האבדות שרבנו אומר. ועל ידי שאנחנו זוכים לקבל את הדעת של הצדיק, את העצות של הצדיק. ולהתקרב לצדיק, על ידי זה הצדיק יכול להשפיע לנו יותר מכל דבר בעולם את כל הבחינות האלה. לכן רבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. וצריך לדעת שהדברים שאנחנו אומרים, אז יש כאלה שאומרים, טוב, זה ברסלב, בסדר, אולי הם צודקים, לא צודקים, אבל זה חידושים של ברסלב. זה טעות גדולה מאוד, טעות מאוד גדולה. הזוהר הקדוש, ויותר מזה, רבנו ארי הקדוש, אתמול ראיתי בספר שנקרא ספר החזיונות, אבל הוא הביא שם מתוך ספר שער הגלגולים, אומר שכמה פעמים הוא אמר לו, רבנו ארי הקדוש, לתלמידו, רבנו חיים ויטל, כמה פעמים הוא אמר לו, בזכות שאתה נדבק בי, הנשמה שלי מאירה לך נפש רוח, נשמה חיי יחידה, כל התורה שאתה מקבל, כל ההשגות, כל המדרגות, אתה מקבל את זה מהנשמה שלי. אתה דבק בי באהבה, הנשמה שלי נותנת לך את כל המדרגות האלה. אז החידוש הזה של הדבקות בצדיק, ולקבל מהצדיק,
אז צריך לדעת, בדור שלנו יש בלבול בזה, יש הסתרה. זה לא גילוי או המצאה של החסידות או של ברסלב. זה מאוד מאוד לא נכון. זה היה מימות עולם. והזוהר הקדוש כותב את זה במאות מקומות. והרבנו הרי מעריך בזה ומפרט את זה. כי שמעתי תלמידי חכמים שלא יודעים, לא מכירים את הנושאים האלה, אז הם אומרים, מה פתאום הצדיק נותן לנו? איפה שמענו כאלה דברים? הם אומרים, מישהו אמר לי, שתלמיד חכם אמר לי, איפה שמענו כאלה דברים? אמרתי לו, במחילה, מה זה איפה שמענו? אתה לא פתח את הספרים, אז אתה שואל איפה שמענו. זה כמו שאומרים שצריך לשמור שבת. מישהו יגיד, איפה צריך לשמור שבת? תפתח את התורה, תראה שצריך לשמור שבת. אדם לא לומד, אז הוא אומר, איפה שמענו? אז יש, בדור שלנו יש הרבה שלא יודעים את זה. אז הם מדברים דברים לא נכונים, גם אם הם תלמידי חכמים. אז הם יודעים, הלכות, ברוך השם, גמרא, צדיקים. אבל אם הם אומרים את זה, צריכים להגיד להם, אתם פשוט לא מכירים את הנושאים האלה. לא, אתם לא למדתם את זה. מישהו בא ואומר, להגיד, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים, זה עבודה זרה. עבודה זרה. אז בואו נספר לכם על אחד מגדול, לפי זה, לפי השיטה הזאת, לפי השקפה הזאת, אחד מגדולי העבודה הזרה בדורות האחרונים. רבנו הארי ורבנו הרשש. הם מואשמים, לפי זה, על פי ההסתכלות הזאת, הם מואשמים בעבודה זרה. בסידור רבנו הרשש, בקריאת שמה של ערבית, אומר רבנו הרשש, בשלוש מקומות, בקריאת שמה עצמה, הרי אני מקשר את עצמי, בנפשי, עם נפש הצדיק וכל התלויים בזה. מילה אחרי זה, ברסלב תמיד מקילים. אז אמרו, תגיד, לפי התפילה, הרי אני מקשר את עצמי כל הצדיקים ויצאת ידי חובה. אבל אתם יודעים, המקובלים הרבה יותר מחמירים. אז מה כותב הרשש? כותב הרשש, השמע ישראל, השם אלוקנו השם, אז על המילים, השם אלוקנו השם, השם, הרי אני מקשר, מתחת למילה השם, בסידור הרשש, בערבית, בקריאת שמע של ערבית, הרי אני מקשר את נפשי עם נפש הצדיק. בהשם אלוקנו, במילה אלוקנו, הרי אני מקשר את רוחי עם רוח הצדיק. השם השני, השם אלוקנו השם, בשם השני כתוב, הרי אני מקשר את נשמתי עם נשמת הצדיק. אז אם התקשרות עם הצדיקים זה עבודה זרה, אז תראו את מי אנחנו מאשימים בעבודה זרה. חס ושלום, כן? זה חס ושלום להגיד את הדברים האלה. רק לכל העם ישראל, לכל העם בשגגה, אנחנו לא מאשימים אותם, רק הם לא יודעים על מה הם מדברים. כל אלה שטוענים כנגד ההתקשרות, ההתחברות עם הצדיקים, פשוט לא יודעים על מה הם מדברים. נדמה להם שהם קיבלו תורה מסיני. בסדר, אתה יודע, הלכות שבת, ברוך השם, אתה יודע, אני אבוא ללמוד אצלך הלכות. גמרא, מה שתרצה, מה שאתה יכול ללמוד, אני אבוא ללמוד אצלך. אבל יש דברים שאתה לא יודע, לא צריך לדבר שטויות. צריך להגיד להם, תלמדו את הדברים האלה, תראו שרבנו הרי הקדוש כותב בשאר הכוונות, כוונות של התקשרות עם הצדיקים. אז הנקודה הזאת הייתה מימות עולם. ורבנו הרי הקדוש אומר לרבנו חיים ויטל, כל ההשגות וכל מה שאתה מקבל, זה מחמת שאתה מתקשר איתי, מחמת שאתה אוהב אותי. אז הזוהר הקדוש אומר, הזכרנו את זה כמדומני בשיעור שעבר, שבשעה שמרים הסתלקה והמים, באר מרים, הפסיק לתת מים, אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, קח את המטה ודבר אל הסלע. כתוב בזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא רצה עכשיו להמשיך באר חדשה לגמרי. למה לא לקות בסלע? למה לדבר על הסלע? משה רבי, הקדוש ברוך הוא אמר, יש עכשיו עת רצון. אנחנו רוצים שתמשיך באר חדשה לגמרי. באר של עולם האצילות, באר מרים זה היה התורה של עולם הבריאה. באר היותר גבוה זה נקרא באר משה. באר משה זה התורה של עולם האצילות. היה עת רצון להמשיך תורה של עולם האצילות. ואם משה היה מדבר אל הסלע וממשיך באמת את באר משה, את השפע של תורה של עולם האצילות, אומר הזוהר הקדוש, משה רבנו היה נכנס עם עם ישראל לארץ ישראל, בונה את בית המקדש וכבר היה גאולה שלמה. היינו כבר 3,000 שנה בתוך הגאולה. אז משה טעה. אבל משה, שאלנו את השאלה הזאת, איך יכול להיות שמשה רבנו טעה? הגדול הצדיקים והנביאים, מה, הוא לא יודע מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו? אומר הזוהר הקדוש, משה ודאי לא טעה מצד עצמו. ברגע שעם ישראל לא התבטא למשה רבנו, דיבר אליו לא בכבוד, ואמר לו, משה, התחיץ אותו, תוציא מפה, תוציא מפה, והתחיל ללעוג למשה, לא התבטא אליו ולא כיבד את הצדיק בדרך הנכונה, אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל איבד את האפשרות להמשיך את התורה של עולם האצילות. והקדוש ברוך הוא התאה את משה שיקה בסלע. הוא התאה אותו, אמר לו, אין את רצון. עם ישראל הפסיד את המדרגה הזאת בגלל שהם לא כיבדו אותך כראוי. לא כיבדו אותה, לכן גם משה רבנו אומר בפרשת ויתחנן, והתאבר בי השם, לעניין של אני לא נכנס לארץ ישראל, למענכם. זה בשבילכם אני לא נכנס לארץ ישראל. לא בגללי, אני יכול להיכנס לארץ ישראל. אתם לא יכולים לקבל את המדרגה שלי כשאני בתוך ארץ ישראל. לכן נגזר עליי להיקבר בחו"ל. אז זה, כבוד הצדיק, זה כל התורה כולה.
העניין של ההתבטלות לצדיק זה כל התורה כולה, ורואים את זה בזוהר ובמדרשים ובכתבי האריזה. אז זה, אנחנו צריכים לדעת שרבנו אומר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, כפי כמה שאנחנו נאמין בזה, נשתדל ללכת בדרך של רבנו, לא משנה איפה אדם נמצא. תשימו, זה חשוב מאוד לדעת, כי יש אנשים שאמרו לי, תשמע, אם רבי נחמן מברסלב אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, אני מאמין לו באמונה שלמה. תשמע, צדיק, זה, אני ראיתי, זה צדיק אמת, הייתי באומן, הייתי איזו התעוררות, ברוך השם. אבל רבנו לא התכוון על אחד כמוני. הוא לא התכוון על אחד, תשמע, זה כבר לא הגיוני. הוא התכוון שהוא יכול לעזור לכל נשמות ישראל, אבל אחד כמוני, אפילו רבנו לא. אבל רבנו זה היה לי להיות יהודי, ברוך השם, אני לא הולך להמיר את הדת, אני לא הולך להתנצר. ברוך השם, הצדיק מחזיק אותי, שאני לא הולך לרדת לשאול תחתיות ממש. אבל לעשות אותו כמו ממש, הוא ודאי רבנו לא התכוון עליי. צריך לדעת שרבנו התכוון על כל אחד ואחד. אין יהודי בעולם שרבנו לא התכוון עליו. אז עכשיו האדם נמצא בשיא הקליפות של העולם, רבנו אומר, גם אותך אני יכול להחזיר בתשובה. ולא רק להחזיר אותך בתשובה, אני יכול לעשות אותך.